בכל יום קמים עלינו, כמה עוד אפשר? גם כשהם שונאים אותנו, אני עומד וישר. מנסים לשבור אותנו, חושבים שזה אפשר. זה נורא, נורא, נורא קל, אנחנו צריכים לעשות רק דבר אחד, לגזור. אז זאת, כדי לחסוך זמן, אני גוזרת שניים ביחד. זה יכול להיות פעילות שהיא יצירה, אחים ודגל ישראל, להדביק, אוקיי, על בוסטו לבן, משולש ועוד משולש להכין איתם דגל ישראל. שתיים, זה יכול להיות פעילות חברתית, אנחנו יושבים בקבוצות ומכינים את דגל ישראל ממש עם הקווים. מכינים, כל קבוצה מקבלת כמה פסים כחול לבן, וביחד, בשיתוף פעולה, בונים את דגל ישראל. שלוש, זה יכול להיות פעילות תנועתית. אנחנו מפזרים את כל הפסים על הרצפה, קופצים מעליהם, רצים, מדלגים. כשהמוזיקה עוצרת, בום, עושים פסל עם אחד מהקווים שנמצא על הרצפה הכי קרוב אלינו. אפשר לעשות איתו פסל שזה על הראש, או פסל שזה על היד, ולא זזים בכלל. המוזיקה ממשיכה, אני מניחה בחזרה את כל הפסים החולים כחול לבן על הרצפה, וממשיכים לדלג או לקפוץ או לרוץ מה שההוראה שלנו נותנת. אז תכתבו לי אם עזרתי לכם, ואנחנו נתראה בסרטון הבא עם רעיונות חדשים. ביי.